יהודים יכולים להגיע בחופשיות אל הכותל. ירושלים היא בירת עם ישראל ובירת מדינת ישראל, והיא שלמה והיא מאוחדת, ובפעם הראשונה מאז 2000 שנה יהודים יכולים להגיע בחופשיות אל הכותל המערבי ולמקומות הקדושים. אנחנו לא נוותר על זה אפילו מילימטר, ואם אתם רוצים לחולל על זה משבר, תחוללו משבר. זה היה הקו לא של בנימין נתניהו, זה היה הקו של 7 ראשי הממשלה. אבל ברור לך שיושב היום נשיא אחר בארצות הברית. הוא צריך, ואם זה נשיא אחר... שלא כל כך, לפחות, ודיברנו גם עם אנשים שקצת מביני עניין, לא כל כך מסמפת את ראש הממשלה הנוכחי שלה. הוא לא רק מסמפת את ראש הממשלה, הוא לא מסמפת את עם ישראל. 20 שנה ישב הנשיא אובמה אצל הכומר ג'רמיה רייט, שהוא אנטישמי והוא אנטי יהודי והוא אנטי ישראלי. הוא ישב שם על הספסל לפניו. אז שלא יספרו לי שהוא לא מסמפת את ביבי. הוא לא מסמפת את עם ישראל, וכשמגיע נשיא אנטישמי לאמריקה, זה המבחן שלנו להגיד, אנחנו לא מוותרים, אנחנו עם של 4,000 שנה, אתה בעוד שנה, שנתיים תעבור ותיעלם, ומי יזכור אותך? וירושלים לעולם תשב. נשיא אנטישמי? לא נסחפת קצת? לא נסחפתי. אני אומר לך בכנות, תחשוב אתה בהיגיון, אם אתה היית שומע על מישהו ש20 שנה ישב בכנסייה ושמע כל שבוע דרשה של כומר אנטישמי ולא קם אחרי שבועיים ועזב, אתה לא היית אומר שהוא מזדהה איתו? תחשוב בהיגיון, שכל אחד מאיתנו יחשוב, היום כפוליטיקאי שהוא רץ לנשיאות, הוא הרי חייב להסתיר את זה, אבל זה כל פעם מתפרץ מבפנים, ואני חושב שאנחנו צריכים להגיד את זה ברור ופשוט. יש נשיא אנטישמי באמריקה לצערנו, זה יוצר מצב קשה למדינת ישראל, אבל אנחנו על האינטרסים העמוקים שלנו, ירושלים, הקשר שלנו לירושלים, לא מעלים על הדעת אפילו לוותר על זה. אמרת את זה לביבי? הוא יודע בדיוק מה דעתי על אובמה.